נכון שלפעמים גם גברים מעלים במשקל ומגדלים קרס קטנטנה, אז הנה בשבילכם כמה טיפים לאכילה נכונה. מאוד חשוב לשמור על תרבות אכילה נכונה, לאכול במקום אחד, להפסיק לאכול ליד הטלוויזיה, לאכול במטבח, לשמור על תפריט מאוזן. כדאי לשלב פעילות גופנית, זה גם מאוד מעלה את מצב הרוח, זה מוריד הרבה מאוד לחצים. לנשים מניקות יש את הפריבילגיה ליהנות משני העולמות, גם לאכול טוב ומאוזן וגם לרדת במשקל, כיוון שהנקה צורכת הרבה מאוד קלוריות. מה שחשוב לאישה מניקה זה לאכול בצורה מסודרת מכל קבוצות המזון. מאוד חשוב לשתות הרבה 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 מים, וזה מאוד חשוב לתפוקת החלב. חשוב לאכול לפחות 3 פעמים בשבוע דגים, כיוון שהדגים נותנים לנו חומצות שומן שהן חיוניות מאוד להתפתחות המוח והראייה של התינוק. לאכול הרבה ירקות, עדיף לאכול ירקות עם הקליפה. זה תורם מאוד לפעילות מעיים תקינה, בעיקר לנשים שסובלות מעצירות, ולאיזון של כל התפריט היומי. והכי חשוב, ליהנות, לנוח, להרגיש בטוחות וליהנות מהתינוק.